אהלן חברים, כאן לירן חסון מ-Easy Toddler. השבוע עברנו את הוובינר הראשון בנושא יצירת סרטונים ובכלל ביצירת תוכן בעידן הדיגיטלי. דיברנו על לא מעט נושאים, אבל התמקדנו בעיקר בכל מה שצריך לדעת רגע לפני שאנחנו לוחצים על כפתור ההקלטה בפועל. דיברנו על מחקר מקדים ובחירת נושא, דיברנו על תכנון מהלך הסרטון וכתיבת תסריט, דיברנו על אורך מומלץ ודיברנו גם על חשיבה קדימה על הפלטפורמות בהן הסרטון יעלה, ונגענו גם בנושאים כמו אנימציה וזכויות יוצרים, בכלל נושאים מאוד מאוד חשובים. אז בסרטון הזה ערכתי לכם תקציר של כל הדברים החשובים בהם נגענו בוובינר, אבל לפני שנעבור לתקציר, אזכיר שאנחנו נפגשים גם ביום שלישי הזה, בתשע בערב. למעשה אנחנו נפגש כאן בכל שבוע בתשע בערב ביום שלישי, יום קבוע, שעה קבועה, ולהמשיך בסדרת הוובינרים בנושא של יצירת סרטונים מאפס בעידן הדיגיטל. כמובן, אם אתם אוהבים את התוכן של הסרטון הזה ובכלל את התכנים של איזי טודלר, אתם מוזמנים לחוץ על הסאבסקרייב, להירשם, לתת איזה לייק בערוץ הזה, בסרטון, לכתוב תגובות, לשאול שאלות, זה מאוד מאוד חשוב לי, ותנו לראות שאני לא מייצר לכם תכנים לחינם. ועכשיו בואו נעבור לתקציר של הוובינר הראשון, צפייה נעימה. אז קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים בכלל לעבוד על סרטון, אנחנו צריכים לחשוב על כמה דברים. אחד, מי קהל היעד שלנו? ואז כל ההתייחסות שלי היא בהתאם לגילאים האלה. את התסריט אני כותב בהתאם לגילאים האלה. אז ההתייחסות שלכם והתוכן שאתם תיתנו, והצורה שבה תעבירו את התוכן, היא תהיה שונה לגמרי. אם זה מבוגרים גברים, דברו צורה אחת, אם זה נשים, דברו צורה אחרת. זאת אומרת, אתם צריכים לחשוב מי קהל היעד שלכם ולדבר אליו בשפה שלו, אוקיי? כדי למשוך אותו אליכם. השלב הבא זה שלב המחקר. איזה תוכן כבר קיים ברשת? כי חבל שתעשו עבודה סתם. חבל שתעשו עבודה אם מישהו כבר עשה אותה. תראו מה אחרים עשו. תראו מה הרמה של הסרטונים, ואם אתם חושבים שאתם יכולים להתעלות על זה, תייצרו סרטון. אם אתם חושבים שלא, חבל על הזמן שלכם, קחו את הסרטון הזה ותעבדו איתו, ותפנו את הזמן שלכם לטובת סרטונים אחרים שאין עליהם תוכן באינטרנט. שלב הבא זה מילות המפתח. כדי לדעת על מה לעשות סרטון, אנחנו צריכים לדעת מה אנשים מחפשים, כי אחרת אנחנו סתם יוצרים ויכול להיות שאף אחד לא יצפה בזה. לגוגל יש כלי שנקרא AdWords, שבו אתם יכולים לרשום מילת מפתח, ואז לראות כמה מחפשים אותה לצורך העניין. יש להם גם כלי שנקרא Google Trends, שבו הוא נותן לכם רשימה שכל הדברים שאנשים מחפשים הרבה בתקופה הזו. ואז הוא גם יודע, גם יודע נותן לזה חשיפה יותר גדולה, אז כדאי לקחת את זה בחשבון. יש המון המון סוגים של סרטונים. זה יכול להיות סרטון אנימציה, זה יכול להיות סרטון מצולם, אתם עומדים מול המצלמה ומדברים ומסבירים, סטייל הרצאה קצת. זה יכול להיות סרטון, סתם סרטון נחמד לטיק טוק. סרטונים של do it yourself, של תראו, עשיתי בעצמי. יש גם עניין של לוח אלקטרוני, אם לא בא לכם להיחשף למצלמה, אבל אין לכם את הידע של אנימציה. אתם לוקחים לוח אלקטרוני, טאבלט, אוקיי? עם את, סטיילוס. מציירים עליו, מצלמים את המסך עם איזושהי תוכנת צייר, וסגרתם את הפינה. אז יש את כל העניין של סגנון הסרטון, ותחליטו מה אתם עושים בסרטון כדי להגיע לקהל שלכם בצורה טובה. החלטתם מה יהיה הסגנון של הסרטון, החלטתם מה הנושא ומי קהל היעד. השלב הבא זה לתכנן את הסרטון. אתם צריכים להחליט מה אתם רוצים להראות בסרטון. לעבור עליו שלב שלב, מה קורה בהתחלה, מה קורה באמצע, מה קורה בסוף, האם יהיה תרגול, מה יופיע על המסך. אוקיי, אני רוצה עכשיו ללמד את האותיות של ה-ABC. ואני החלטתי שאני שם את האותיות, אני אומר אותם, ורואים תמונה של איזשהו מאכל. אז מה אני צריך לדבר הזה? אני יודע שאני צריך גם להכניס את האות, אני יודע שאני צריך שיהיה לי רקע כלשהו, אני יודע שאני צריך שיהיה לי את ההקלטה של הקול שלי, שאומר א', הבטיח, ואני יודע שאני צריך שתהיה לי תמונה של הבטיח. ארבעת הדברים האלה אני צריך שיהיו לי, אני צריך להכין אותם מראש. תמונות, אפרופו להכין תמונות מראש וכאלה. יש כל מיני אתרים שנותנים לכם להוריד תמונות בחינם, כולל זכויות יוצרים לשימוש מסחרי אפילו. אני אשלח לכם קישורים, תדעו שאתם יכולים להשתמש, אבל שימו לב לתנאי השימוש, חשוב תמיד, לא משנה, גם אם זה אתר חינמי, לשים לב לתנאי השימוש שלא טיפלו שם. לא משנה מה אתם לוקחים, אם זה סרטון, אם זו מוזיקה, אם זה תמונות, אם זה טקסטים, אסור לכם לקחת אותם בלי אישור מהכותב. זכויות יוצרים זה דבר מאוד מאוד קשוח אצלנו במדינה, אז בבקשה תשמרו על זכויות יוצרים, אני אתן לכם את האתרים, תעברו על, על הדברים האלה. בואו נדבר רגע על תסריט. צריכים לחשוב על האם אנחנו קודם כל רוצים שהקהל שלנו יהיה אקטיבי או פסיבי. בסרטונים של איזי טודלר למשל, הקהל הוא אקטיבי. אני נותן להם כמה אופציות ומחכה שהם יענו. פסיבי זה שבעצם אתם רק מסבירים, כמו סרטון קריינות שכזה. אתם פשוט מסבירים על הנושא, א', ב', ג', ד', וככה וככה וככה, וממשיכים הלאה.
הלאה, אתם צריכים גם לחשוב, ואם אתם רוצים שאתם תהיו מול המצלמה ותדברו, או שאתם רוצים פשוט שיהיה על המסך יהיה משהו, ואתם ישמעו רק ישמעו אתכם, למי שיש פחד ממצלמות או קהל. אתם צריכים לחשוב על הדברים האלה מראש שאתם כותבים את התסריט, ואז לפי זה לכתוב את התסריט. דבר אחרון וחשוב, זה איפה הסרטון הזה הולך להיות משודר. אם אתם עושים ליוטיוב, יש צורה אחת לערוך אותו. אם אתם עושים את זה לטיק טוק, יש צורה אחרת לערוך אותו, וגם הרזולוציה שונה. יש חוקים שונים. אתם צריכים להחליט איפה הסרטון עולה, ולפי זה להפיק את התוכן ולצלם מראש. זאת אומרת, אתם צריכים לדעת לאן אתם מייעדים את הסרטון, כדי שתוכלו לצלם ולהכין אותו מראש כבר עבור הפלטפורמה הזו. מה אורך הסרטון המומלץ? זה משתנה. קודם כל, מי הקהל זה משהו מאוד חשוב, זה חשוב גם מה הפלטפורמה, כי יש פלטפורמות שמקבילות, כמו שאמרנו. ההמלצה אגב של יוטיוב היא סרטונים של מינימום של 8 דקות, כי אז הם נותנים יותר חשיפה. פייסבוק אותו הדבר, הם מבקשים מעל 3 דקות. אז מבחינת הפלטפורמות יש דרישה אחת, השאלה היא כמה את מצליחה להחזיק אותם. העצה שלי בעניין הזה זה לא לחשוב על אורחים, אלא אם כן זה סרטון שיווקי ואז יש לך מגבלות מבחינת פרסום, אבל זה לא המקרה. אל תחשבי על אורחים, תחשבי על לקצץ. מה הכוונה? לא לחזור על דברים, לקצץ השיות, אז לא לתת לעצמכם אפילו לנשום. סיימתם משפט, טק, למשפט הבא. סיימתם נושא, טק, לנושא הבא. אין הפסקות. לא לדבר לאט, לאט, להיות מאוד מאוד פעיל. לתת להם תחושה שהם חלק ממך, שהם איתך. איך עושים בפועל אנימציה? הנושא של אנימציה הוא נושא נרחב מאוד וקטונתי מלהיכנס ממש איך לעשות אנימציה, כי אני לא אנימטו. אבל מה שאנחנו נעשה, אני אלמד לכם איך להפעיל דמות אנימציה בקרקטר, זה מאוד פשוט. אלמד לכם ללמוד דמות שאותה תוכלו להזיז בקרקטר, או בקרייזי טוק, תלוי במה תחליטו שעליה נעבוד, אוקיי? אבל שתי שיטות העבודה הן שונות בין שתי התוכנות. בקרקטר בונים בעצם דמות שהיא בנויה על ליירים. היד זה לייר בפני עצמו, העיניים, האישונים, כל דבר הוא לייר, הכוונה שכבה, אוקיי? שכבה בפני עצמה ואפשר להזיז אותה בנפרד. ואז מה שקורה בסוף, מקבלים דמות שהקרקטר יודע להזיז לבד לפי התנועות שלכם במצלמה, הוא מזהה אתכם והיא מזיזה את האנימציה, וזה נפלא ומגניב. ומאוד קל לייצר ככה סרטונים. הקרייזי טוק לעומת זאת, היא עובד בצורה אחרת. היא פשוט, אתם לוקחים את הדמות, אתם מסמנים לה מיקומים על הפנים, איפה העיניים, פה, אף, נחיריים, קצת כאלה. ואז אתם מכניסים לה קובץ אודיו. ואז הקובץ אודיו מזיז את הדמות שלכם לפי הסאונד. וזה מאוד נחמד. העיפרון אגב עובד על קרייזי טוק. הוא עובד בצורה מאוד נפלאה על העניין הזה. ואנחנו נעשה וובינר שנוגע רק על הנפשה. אגב, אם לא הדגשתי את זה עד עכשיו, זה לא וובינר יחיד, זה רק הוובינר הראשון שמדבר על מה הולך להיות בסדרת הוובינרים הזאת. כל שבוע אנחנו נעשה סרטון לייב שמדבר על נושא מסוים ומלמד אותו. אני אשלח לכם מייל לפני שהוובינר מתחיל, כמובן, יום לפני, שאומר לכם על מה הולך להיות הוובינר הקרוב, כדי שתוכלו להתכונן ולראות מה אתם צריכים ומה לא. אז זה היה התקציר, הוובינר הראשון. יש סיכום כתוב בתיאור של הסרטון, והוא מכיל גם את הכישורים לאתרים ולכל שאר התוכנות עליהן דיברנו, אז אתם מוזמנים להיכנס לשם. מי שעדיין לא עשה סאבסקרייב מוזמן, ולמי שבעניין יש לנו גם קבוצת וואטסאפ, אם יש לכם שאלות, רוצים לכתוב דברים, אתם מוזמנים להצטרף אליה. שוב, יש קישור בתיאור של הסרטון. עד הוובינר הבא, שיהיה לכם אחלה שבוע, אנחנו נתראה ביום שלישי ב-9 בערב, בכל שבוע. הוובינר הקרוב יעסוק בפוטושופ, בעצם הבסיס לעבודה עם פוטושופ. אתם מוזמנים. אם אתם מכירים אנשים, חברים, מכרים שרוצים ללמוד פוטושופ, הוובינר הזה בדיוק עבורם, אז אתם מוזמנים לשתף אותם בסרטון הזה, ובכלל בסדרה של הוובינרים. אנחנו נתראה ביום שלישי. יאללה ביי.